קודם כל תודה, אבל היה משחק טוב היום, כן, השתדלתי לעשות את המקסימום. יש לי לא מעט הופעות במכבי חיפה במסגרת האירופאית, היו לי עוד כמה משחקים לא רעים, אבל היום בהחלט גם אני וגם הקבוצה שחקנו טוב מאוד. יש לנו עדיין לשחק בסטיאבה בחוץ, יש לנו לשחק נגד הקבוצה מקפריסין, ויש לנו לארח בבית את שלקה, ככה שאנחנו צריכים לדעת שיש לנו יתרון, אבל להמשיך באותה רמת מוכנות ולעשות כל מה שנדרש כדי שאנחנו נוכל להבטיח את העלייה מהבית הזה. קודם כל, ערב טוב לכולם, חג שמח. אני חושב שהיום עשינו את אחד המשחקים הטובים שלנו, בטח נגד קבוצה חזקה כמו סטיאבה. יהיו כאלה ויגידו 5-0, אבל בדיעבד תמיד זה קל לדבר. אני חושב שהמשחק התפתח טוב מבחינתנו, למדנו את הקבוצה של סטיאבה, ידענו את החוזקות שלהם בהגנה ובקישור, ושיחקנו למטה, נתנו להם ליצור שטחים, ואז באנו בצורה מאוד מאוד חכמה על המהירות, גם מימין, גם משמאל, וברגע שעשינו את הגולים הראשונים, אני חושב שהרגנו את המשחק. אחר כך ידענו גם לעבור למערך אחר ולשחק בצורה מאוד סבלנית, וזה אחד הדברים שאנחנו צריכים לדעת, לא רק באירופה, אני חושב שבכל המסגרות ובטח באירופה אנחנו עושים את זה מצוין עד היום, אנחנו צריכים לדעת לעשות את זה גם בליגה, להיות סבלני, לשחק בצורה בוגרת, וזה מה שהשחקנים שלנו עשו היום, והם בהחלט עשו ניצחון גדול. אני חושב שכל משחק הוא שונה. אני שמח שהיום הצלחנו להציג יכולת טובה ובאמת לנצל את המצבים שהגענו אליהם, אבל כל משחק מתפתח אחרת. זה ברור שבליגה אנחנו צריכים לראות יותר טוב, לנצל גם מצבים, לשחק בהרבה יותר טוב. אני שמח שהיום הרבה אנשים ראו את הפוטנציאל שיש בקבוצה הזו. לדעתי עשינו את אחד הניצחונות היפים של מכבי חיפה במסגרת האירופאית. נתנו מחצית ראשונה מצוינת, שחקנים עשו את מה שצריך. התכוננו למשחק הזה באמת בצורה טובה מאוד, אלי שהכין את הקבוצה באמת כמו שצריך. אבל אין ספק שאת היכולת הזו אנחנו גם צריכים להביא לליגה, וכבר זה מגיע ביום ראשון. אני בטוח שאנחנו נגיע מוכנים ונראה כמו שצריך. אנחנו באים, מגלים מחויבות מאוד גדולה, לא שאנחנו לא רוצים לעשות את זה בליגה, אבל אנחנו משחקים בצורה יותר בוגרת, מפני שיש דברים שלא יעזור. כשאתה משחק נגד קבוצות כמו שלקה או סטיאבה או גנק, רמת המוכנות עולה, המוטיבציה עולה, ההכנה גם אם היא אותו דבר, אבל היא מחייבת את השחקנים. אני חושב שגם בליגה, בכל התקופה האחרונה, גם אם אנחנו איבדנו נקודות, בכל התקופה האחרונה אנחנו עשינו משחקים טובים, גם נגד מכבי תל אביב, נגד באר שבע היה לנו משחק לא טוב, אני חושב שחזרנו מהפגרה וחזרנו לא טוב, אבל כל התקופה יש לנו איזשהו יציבות, גם בתוך ההרכב וגם בתוך המשחק. אני חושב שההבדל הוא ניצול המצבים. כל המשחקים האחרונים אנחנו לא ניצלנו מצבים, והיום אנחנו ניצלנו מצבים באחוזים מאוד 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 גבוהים, שזה הדבר החשוב בכדורגל. לעניין של יניב, כשיניב משחק אז הקבוצה יותר מסודרת, יש מי שמחבר, יש מי שמוסר לעומק, יש מי שמביא את המנהיגות שלו ואת המחויבות שלו, ואלה דברים שהם לא יסולו בפז, מפני שניסיון זה דבר מאוד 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 חשוב, ויניב הוא מסוג השחקנים האלה שמחבר. כמובן שכל השחקנים האחרים עוזרים, אבל באופן כללי אני חושב שאנחנו נמצאים בכיוון טוב, ואנחנו צריכים לשמור על זה. היום סטיאבה באו להמר מההתחלה על כל הקופה, ושיחקו עם מערך מאוד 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 התקפי, הרבה מאוד שחקנים קדימה. אנחנו עשינו את ההפוך במקרה הזה, ידענו לבוא מלמטה ולמצוא, כן? למצוא את המשה בשטחים שנוצרו. עבדנו על המהירות בצדדים, ואלה הדברים שהביאו לנו למעשה את השערים המוקדמים. אחר כך, כשזה לא כל יום קורה, שאתה משחק נגד סטיאבה ומוביל 3-0, זה לא דבר פשוט, ידענו לא להתלהב יותר מדי, לשמור את הכדור ברשותנו, לשחק כמו מבוגרים, וזה נתן לנו את הניצחון היפה.